Rafi, with your permission, I'll speak in Hebrew as well, as I know that there is a simultaneous translation between Hebrew and English. And I think that many in the audience will appreciate the Hebrew talk. And I myself will feel much more comfortable in Hebrew. איזה מעבר יפה לעבור בין הרציונליות האגואיסטית או האגואיזם הרציונלי של הדובר לפניי לשיקולים אתיים ומגבלות אתיות על הרציונליות ועל האגואיזם. אני רוצה לספר לכם, לחלוק איתכם חוויה שלי במשך שלוש-ארבע שנים האחרונות, שאני חושב שהיא מראה דוגמה יפה לשילוב שבין תיאוריה ופרקטיקה, והאופן שבו התיאוריה מזינה את הפרקטיקה וההפך. ואני רוצה להתייחס לפורום האתיקה שפועל במסגרת מרכז הגישור הקהילתי בקריית אונו בשלוש השנים פלוס האחרונות. כמה מילים על מרכז הגישור. מרכז הגישור בקריית אונו הוקם בשנת 2006. הרוח החיה שעמדה מאחוריו ועדיין הייתה מנהלת המרכז כרמלה זילברשטיין, שנמצאת איתנו פה, וגם יש כאן חברים גם מפורום האתיקה שהגיעו. והמרכז עצמו מונה כ-45 מגשרים, מתנדבים. הוא מקבל, הוא מטפל במקרי גישור שמגיעים אליו מהקהילה, מבתי משפט, מהמשטרה, מהעירייה. הוא מטפל, כמובן, הוא עושה גם בנושאים של חינוך ליישוב סכסוכים, בבתי ספר, במקומות אחרים. ובמסגרת הפעילות שלו עולות שאלות אצל המגשרים. חלק מהשאלות, הייתי אומר שהמימד שלהם הוא עיקר מימד טכני פרקטי, חשוב מאוד, כן? אבל שאלות מקצועיות של איך אני צריך לפתוח תהליך גישור, איך להציג את עצמי בפני הצדדים, או מה לעשות כשצד מתפרץ לדברים, או איך אפשר לנסח הסכם גישור בצורה טובה. והמרכז נותן מענה לשאלות האלה, משתדל לתת מענה לשאלות האלה באמצעות הזמנה של מרצים, השתלמויות, איזה שהן תוכניות הכשרה מתמשכות. ויש סוג נוסף של שאלות שחוזרות על עצמן ועולות, שאני הייתי אומר שהמימד היותר דומיננטי שלהן הוא מימד אתי, לעתים גם משפטי, וזה שאלות שקשורות למשל, יש לי צד שהוא מתפרץ, אבל הוא גם מדבר בשפה מאוד בוטה, הוא מתעלם מרוח הגישור, הוא בעצם מסרב לנהל דיאלוג, איך מתמודדים איתו? מגשר שבא ואומר, הצדדים מגיעים לידי פתרון או מתקרבים לפתרון, והפתרון נראה לי לא הוגן, איך אני צריך להתנהג אז? מגשר שאומר, הצדדים כבר הגיעו לפתרון, אבל אני חושד שהפתרון הזה אולי מנוגד לחוקי התכנון והבנייה, ומה לעשות, האם לאפשר, לא לאפשר. אלה שאלות שאפשר לנתח אותן ולבחון אותן גם באמצעות מערכות ערכים אחרות, אתיקה, משפטים, החוק וכך הלאה. והנקודה המעניינת היא שאני חושב שמגשרים במרכז שלנו, ולצורך אני חושב מגשרים בכלל בישראל, מקבלים הכשרה מאוד מאוד מוגבלת להתמודד עם שאלות מן הסוג הזה. בעצם בזמן ההכשרה הבסיסית בקורס גישור מדברים מעט מאוד על סוגיות אתיות בגישור. ואם מישהו עוד הולך אחר כך להשתלמות והתנסות מודרכת, אז הוא מקבל עוד טיפה בתוך הים הזה. ההתמודדות או הכלים שניתנים הם מאוד מאוד מוגבלים, ואני חושב שהתוצאה היא שמגשרים שיוצרים לשטח נמצאים ומתחבטים עם עצמם, עם השאלות האלה, עם מעט מאוד כלים להתמודד איתן.
אתם יכולים לחשוב שיש קודים אתיים שהמגשרים האלה יכולים להתייעץ איתם, להיוועץ בהם ולקבל פתרונות. רוב המגשרים במדינת ישראל פועלים ללא קוד אתי שחל על הפעולות שלהם, שיכול אולי לסייע להם. עם איזשהו חריג מסוים, כן, לגבי מגשרים שפועלים במסגרת בתי המשפט או שמטפלים בתיקים של בית משפט, ואז הם יכולים אולי לעשות שימוש בתקנות בתי המשפט, גישור, שהם סוג של כללים, של כללי התנהגות מקצועית. אבל מי שבודק את הקוד הזה, בהנחה שנתייחס אליו כסוג של קוד, הוא מגלה שהקוד הזה בעצם הוא מאוד מוגבל ביכולת שלו לעזור לנו לקבל החלטות, משום שהוא מנוסח בשפה מאוד כללית, הוא מנוסח בצורה מאוד מופשטת, והישימות שלו בהרבה מאוד מקרים היא מאוד מוגבלת. וזה שוב, כאמור, אם אנחנו נראה בו בתור גם איזשהו מדריך אתי ולא רק מדריך משפטי. ואז בעצם השאלה היא איך אתה עונה על שאלות כאלה שעולות, ואנחנו במרכז הגישור, שוב, היוזמת והרוח החיה הייתה כרמלה זילברשטיין, מנהלת המרכז, עם השותפות שלי כאיזשהו מישהו שמנסה להביא את התיאוריה ואת ההנחיה האקדמית לתוך העניין, החלטנו להקים בעצם פורום אתי בתוך מרכז הגישור שינסה להתמודד עם שאלות כאלה. והפורום הזה בעצם מונה בין 10 ל-12 מגשרים שהם מתנדבים במרכז. הפורום הזה מתכנס פעם בחודש, כל חודש, במשך כבר מעל ל3 שנים, והפורום הזה מקבל שאלות ממגשרים מהשטח שרוצים לקבל תשובות. בעצם המטרות שהוגדרו לפורום היה להיות איזשהו כתובת למגשרים שפונים ושואלים שאלות. כמובן שרוב השאלות מגיעות ממגשרים של המרכז בקריית אונו, אבל מגיעים גם שאלות ממקורות אחרים, וזה נפתח גם למרכזי גישור אחרים בקהילה. והפורום יושב ודן בשאלות האלה ומנסה לתת מענה לשאלות האלה, ובעצם פועל מתוך ראייה של איזשהו גוף שהוא לא גוף משמעתי, זה לא גוף שנועד לבוא ולהגיד זה לא בסדר, זה כן בסדר בשביל להעניש, אלא זה גוף שמנסה לפתח מודעות אתית, להפיץ ידע בתחום של אתיקה, להפיק לקחים לקראת העתיד, לגרום לאיזשהו מצב שבו המקצוע, התחום, הגישה, התחום הגישור הופך להיות יותר ממוקצע. מהר מאוד בתוך העבודה שלנו ראינו שאתה צריך, אם אתה רוצה לבוא ולתת החלטות או לתת, או לא החלטות, לתת, לנתח מקרים, השאלה על מה אתה מתבסס. אתה צריך איזושהי תיאוריה. ואם אין לך קוד אתי שחל, אז על מה אתה בדיוק מתבסס? ואם יש איזשהו קוד אתי שאתה רוצה להשתמש בו, כמו תקנות בתי המשפט, מה אתה עושה כשיש שם חורים? אתה צריך איזושהי תיאוריה, אתה צריך משהו להשתמש בו. באמת אחת ההחלטות שאנחנו קיבלנו די בהתחלה היה לכתוב קוד אתי למרכז הגישור, אבל איך אתה כותב קוד אתי? על סמך מה אתה מבסס אותו? אז הלכנו וחיפשנו קודים אתיים בעולם ובארץ וכולי, אבל אז שוב אתה צריך לקבל החלטה מה להכניס ומה להוציא, איך אתה מיישב סתירות. אתה בכל פעם חוזר, אני חושב, לנקודה שאתה צריך איזושהי תיאוריה של אתיקה מקצועית, או תיאוריה של מה שתאפשר לך לבחור, או שתאפשר לך להשלים, כן, את הקוד הזה, נניח, שאתה רוצה לייצר. והתרומה שלי פה הייתה, זה משהו שאני הרבה שנים כבר מתחבט בו בעצמי, זה איך להציע איזושהי תיאוריה של אתיקה מקצועית שתחול בתחום הגישור. אני חושב שאין מקצוע שאין בו תיאוריה של אתיקה מקצועית, יש אתיקה מקצועית לרפואה, ואתיקה מקצועית לעבודה סוציאלית, ואתיקה מקצועית להנדסה. מהי האתיקה המקצועית בעצם של גישור, ומהי התיאוריה שחלה עליה? ו
הניסיון הזה או הפורום הזה הוא בעצם מקום, איזושהי מעבדה כזו שאפשר לקחת תיאוריה ולנסות לחבר אותה עם הפרקטיקה, עם מקרים שמגיעים מהשטח, עם קודים אתיים שגם כן בעצם באיזשהו מקום מגיעים במידה רבה מן השטח. ואני לא יכול כמובן במסגרת הזו להיכנס לתיאוריה עצמה. אני יכול להגיד שהתיאוריה עצמה מדברת בין היתר על כך שכאנשי מקצוע מגשרים חייבים חובות אתיות כמובן לצדדים, אבל חייבים גם חובות אתיות כלפי המקצוע שלהם, מקצוע הגישור, וזה מקצוע או תחום שהוא בדרך להפוך למקצוע. יש להם חובות מסוימות כלפי הציבור, יש להם חובות כלפי מרכז הגישור שבו הם פועלים וכך הלאה. באותה דרך, כן, ופה יש מאפיין מאוד דומה בין כל המקצועות, כי אני מאמין שגם אם אתה רופא או גם אם אתה עובד סוציאלי, אז יש לך חובות מסוימות כלפי הלקוחות שלך, כלפי המקצוע שלך, כלפי הציבור, כלפי המעביד שלך או מי שאתה עובד במסגרתו וכך הלאה, ופה יש לנו בהחלט חיבור בין המקצועות השונים. זה קשור לזהות המקצועית. אבל מכל מקום, למשל, הגישה הזו גרמה לנו לבוא ולהסתכל על כל מיני קודים אתיים ולהגיד מה חסר לנו. למשל, אחד הדברים שאנחנו הוספנו בקוד האתי, כן, התחלנו לפתח קוד אתי, זה את העניין באמת של חובה של המגשר כלפי המקצוע שלו. זה משהו שלא תמצאו בתקנות הגישור, זה משהו שלא תמצאו אולי בהרבה קודים אתיים אחרים בעולם שעוסקים בגישור, אבל זה משהו מאוד חשוב, הוא משפיע על ההתנהלות וצריך להשפיע על ההתנהלות של מגשרים. או למשל, בכל הקודים האתיים אתה תמצא התייחסות לסעיף של self-determination, מה שנקרא, כן, חופש בחירה או הכרעה עצמית. אבל מה התוכן של הסעיף הזה? אין תמיד אחידות בין הקודים. ויש גם מרכיבים שהם לא, בכלל לא קיימים שם. למשל, הגענו באמצעות ההסתכלות היותר מסודרת בסוגיה לכך ש... מרכיב כזה של חופש בחירה צריך להתייחס בין היתר ליכולת הבחירה או לקפסיטי, כן, לקשירות של הצדדים. תמיד מדברים על הקשירות של המגשר, אבל איפה הקשירות של הצדדים? זה חלק מחופש הבחירה שלהם, שיהיה להם, תהיה להם את אותה קשירות. מה החובה של המגשר בהקשר הזה? זה משהו שנדיר שהוא מופיע בקודים אתיים, בוודאי שהוא לא קיים בקודים אתיים בישראל. אז דרך אחת שעשינו, כן, ואנחנו החלטנו שאנחנו לא ממהרים עם הקוד האתי הזה. הפצנו אותו למרכזי גישור בקהילה, הפצנו אותו, את הנוסח שהגענו בין מגשרים שלנו, קיבלנו פידבקים, עשינו פה איזשהו תהליך עם מעגלים שנועד לבוא ולנסות לפתח איזשהו קוד שאנחנו מקווים שאחר כך אולי יהיה בו עניין גם ברמה ארצית, ברמה רחבה יותר. זה צד אחד. עוד מרכיב נוסף זה אותם מקרי אמת שהגיעו אלינו, כן, מקרים, אני מדבר על מגשרים שפונים ושואלים שאלה כמו הזמינו אותנו לבית משפט ושואלים אותנו שאלות על האם אנחנו צריכים לענות או לא צריכים לענות, או מה החובה האתית שלנו, האם אנחנו יכולים להבחין בין סוגי שאלות שונים, כן, או מגשר, כן, כל מיני שאלות שמגשר ששואל, האם מותר לי לעשות שימוש באמצעי של הצעת מגשר? ואם כן, מה המגבלות של ההצעה שלי? גם פה גילינו שאם אתה לוקח, כן, מרכיב של תיאוריה, כן, אתה מכניס מרכיב של תיאוריה, אתה מבין מהם החובות שלי, אתה יכול למפות את הסטנדרטים שחלים עליך, אתה יכול לבוא ולבחון איך, מהי האינטראקציה ביניהם, אתה יכול לזהות את ההתנגשויות ביניהם, התיאוריה בעצם יוצרת לך איזושהי מפה, איזשהו מצפן, שמאפשר לך בתוך התהליך של ההידיינות להגיע לאיזשהם מסקנות, שמסקנות מנומקות, שאתה אחר כך יכול אולי לעשות איתם משהו, אתה יכול להפיץ אותם, ואנחנו באמת במסגרת הפורום, כותבים אחרי דיון, כותבים, מורידים לכתיבה, לידי כתיבה את המסקנות שלנו, מפיצים אותן, ויש בזה ערך מאוד גדול, לא רק במובן של הפצת הידע, גם במובן של שימור הידע, כי אני חושב שיש הרבה פעמים, בהרבה מקומות, שיש דיונים אתיים אולי מאוד חשובים, אבל זה נעלם, זה מתמוסס, והרעיון הוא ליצור איזשהו מרכיב של שימור ידע, ואני
כן, עוד פעם, במסגרת הזו יכול רק על קצה המזלג להציג את הפרויקט הזה שאנחנו מקווים שהוא יהפוך למשהו רחב יותר, שמרכזי גישור אחרים יאמצו אותו, שאולי הוא יהפוך למשהו ברמה כאמור יותר ארצית, אבל אני חושב שאין, בעיניי לפחות, אין ספק שאם אנחנו רוצים להגיע למצב של התמקצעות יותר רחבה של, של הגישור, הנושא של פרקטיקה אתית הוא מרכיב הכרחי ביצירה של אמון גם של הציבור בתחום הזה וגם בהתקדמות המקצועית של כולנו כמגשרים. ואני חושב שעוד פעם במעבדה הזו או בחוויה שלי של השלוש שנים הללו, אני רואה איך השילוב הזה של האתיקה או התיאוריה עם הפרקטיקה, איך הם מזינים אחד את השני, זה גרם לי לעשות שינויים בהסתכלות התיאורטית שלי, ואני חושב שזה גרם לאנשים שמושפעים מקבלת ההחלטות אצלנו ומקבלים את ה... להסתכל על כל התחום הזה של פרקטיקה אדית בצורה אחרת. תודה רבה לכם.